אנחנו מג"בניקים. מתקבלים באנשים שרוצים להפריע למדינה. ומי שינסה להתקרב ולהפריע על החוק, שוברים אותו. מה זה שוברים אותו? מבחינת נותנים לי לסבול. מתחת לשמש, מתחת לגשם. העיקר שילמד לא להתעסק עם מג"ב. וזהו, זה מה שאני רציתי להגיד. לידע את כל העולם. שמג"ב בית לחם זה... מג"ב. רק מג"ב. תגריס זה! סובב, סובב אותה שנייה. תגיד לה שלו סובב רגע. تجلسي هاي وقتي استني شوي من وين انت؟ وين جايني؟ من الجامعة؟ معي كوية؟ فرجيني اياها شو بتعلمي؟ شو بتعلمي؟ ايش؟ بزنس؟ وينك تشتغلي بس خلصي؟ ليك الحاجة كيف بتفضل وجهك؟ فنان انت قلتي؟ لا وات؟ قديش عمرك؟ 17 بتتعلمي بالجامعة ببيت لحم؟ بتشتغلي اشي برا؟ ولا اشي؟ لا هيهم بده يصوروك يعني اشي؟ تستحيش تتفرج على الكاميرا יש לציין שהבנות של בית לחם זה הבנות הכי יפות בארץ. הכי יפות בארץ. חוץ מהישראליות כמובן. אני קטנה. מה את? קטנה. את רגילה כבר להגיד פה שאני קטנה. כן. נכון? שלא יבקשו יעני תעודת זהות? שלא יגידו יעני ג'יב עוויה? אנא זריר? أنا صغير أنا טוב. 17? 17. قديش ده؟ 15? את בת 19. בת 15. איזה כוס?